את הוועידה עם סקירה של מנכ"ל משרד האוצר אילן רום בנוגע להזדמנויות הכלכליות האדירות שמביא איתו פרויקט איימק. אחד הגופים המרכזיים ביישום הפרויקט היא כמובן חברת נמלי ישראל, שכבר בימים האלה נערכת לתכנון ופיתוח נמלים ימיים ויבשתיים לצורך הכשרת מסדרון הסחר הגלובלי. ואני שמחה להזמין את מנכ"ל חברת נמלי ישראל פנחס צרויה, שיספר לנו גם על היתרונות שמביאה ישראל ושעשויים להיות אלה שיבחרו בה כנמל מעבר מרכזי. שלום, תודה רבה. שלום ובוקר טוב. אז עוד לפני שנשמע ממך מה נעשה, מה צריך לעשות, קודם כל מעניין אותי לשמוע ממך איך אתה רואה את פרויקט איימק מבחינת החשיבות שלו לכלכלה ולתשתיות כאן בישראל. אז קודם כל בואו נתחיל ונגדיר מה זה פרויקט האיימק. ויש לי פה איזה מפה, אני לא יודע למה זה לא עובד, הנה. זה המפה. האיימק אומר מסדרון יבשתי שמחבר את המזרח, מה שנקרא היום מפעל הייצור של העולם, את הודו ואת כל המזרח, דרך האמירויות, ערב הסעודית, ירדן, ואז כניסה לתוך ישראל. זה הרעיון, נמל יבשתי. דיברנו ומנכ"ל משרד האוצר אמר, ישראל היא מדינת אי, 99% מהסחורות מגיעות דרך הים. חברת נמלי ישראל אחראית על כל התשתיות הנמליות, ורואה את העתיד ואת הצורך של מדינת ישראל בצרכים האלה, ויש לנו הזדמנות פה במדינת ישראל לייצר שער כניסה משמעותי דרך היבשה, אבל לא רק זה, לא רק סחורות שיגיעו לישראל, אלא בעצם להיות שער לתעבורה עולמית של סחורות ממזרח למערב וממערב לישראל, וזה בעצם האיימק. זו הזדמנות אדירה למדינת ישראל בכל מה שקשור להיות בתוך הציר המרכזי של ההובלה העולמית. אז אני מניחה שאתם כבר נערכים לפרויקט, מעניין ככה לשמוע איך, מה כולל התכנון, מה על הביצוע. אז כן, אז אנחנו בעצם ניתחנו את התחזיות, מה הצפי של הסחורות שיכולות לעבור דרך הנמל היבשתי, ונגיד עוד מילה לגבי הנמל היבשתי, שהיתרונות המשמעותיים מתייחסים בשלושה רבדים. אחד זה הרובד הגיאופוליטי הדיפלומטי, השני זה הביטחוני, לייצר שער כניסה נוסף למדינת ישראל ולעקוף את תעלת סואץ, והשלישי זה היתרונות הכלכליים. מדינת ישראל בחוכמה, ואנחנו מדברים פה בכנס על תשתיות, השקיעה בצורה משמעותית בכל מה שקשור לנמלים וההשקעה בתוך הנמלים. חברת נמלי ישראל הובילה הקמה של 2 נמלים חדשים בהיקף השקעה של 10 מיליון שקל, והגדילה משמעותית את היכולת הנמלית של מדינת ישראל, וזה מייצר לנו יתירות אדירה. אז אם היום נכנסים למדינת ישראל 3 מיליון TEU בתחזיות שלנו, כמובן בקצב צמיחה, אנחנו צופים שיכנסו 5 מיליון TEU סחורות מכל הסוגים ויעברו דרך מדינת ישראל, והדבר היפה שאני יכול להגיד, שיש לנו את היכולת הנמלית לעשות את זה. זאת אומרת, אנחנו צריכים להיערך מבחינת תשתיתית, אבל מבחינת רציפים ומה שקיים היום, יש לנו את היכולת, ויש לנו גם אפשרות להתרחב עוד יותר, וזה ההזדמנות האדירה שיש לנו. מבחינת נמלי ישראל, אנחנו לא רק מדברים תיאורטית, ואני חושב שאחד הדברים החשובים בעולם התשתיות זה לצאת לדרך, לעשות, לקבוע עובדות. אז אנחנו מבחינתנו כבר היום משקיעים בנמל חיפה מעל ל1.5 מיליארד שקל, לא תאמיני, אנחנו משקמים את השובר גלים שהמנדט הבריטי בנה. אני חושב שהגיע הזמן. עברו כמה שנים, כן. אנחנו גם משקמים אנחנו מקימים נמל דלק חדש עם החברים שלנו מתש"ע שיושבים פה, שזה גם כן עוד שער כניסה, אז בערך 1.5 מיליארד השקעות שיהיו בתוך נמל חיפה לחזק את התשתיות, אבל בנוסף אנחנו מדברים על להקים 2 נמלים יבשתיים בעומק המדינה, באזורי הביקוש, אחד באזור בית שאן ואחד באזור הדרום, כדי לתמוך בעוטף. הנמלים היבשתיים יאפשרו לנו לשנע סחורות במהירות מקצה לקצה, סחורות שיגיעו מירדן, מהמזרח, יוכלו לעבור דרך נמל יבשתי בצורה מהירה, להגיע לנמל חיפה, שיהפוך להיות בעצם הציר המרכזי של העברת הסחורות מהמזרח למערב. אז אנחנו כבר מדברים על השקעות, אנחנו מזהים קרקעות, אנחנו מתחילים לעבוד על זה, אנחנו עובדים בשיתוף פעולה עם הרכבת. כל הנושא הזה של האיימק דורש מעורבות של
של הרבה משרדים וגם של הרבה חברות תשתית, ואנחנו שוקדים על זה כרגע בהובלת משרד התחבורה כמובן. טוב, תכף ננסה להיכנס קצת יותר לרזולוציה של זה. היתרונות למדינת ישראל ברורים. אני חייבת לשאול בכנות מה היתרונות שאנחנו מביאים כדי שיבחרו בנו באמת לפרויקט הזה. אז קודם כל אנחנו נמצאים על שער הכניסה של המזרח התיכון. מדינת ישראל תמיד הייתה חלק מהתעבורה העולמית, סחורות עברו ממקום למקום, לכן נלחמו על המדינה הזאת, אז אנחנו נמצאים במקום טוב, מה שנקרא, שער כניסה. זה דבר אחד. הדבר השני, יש לנו יכולות טכנולוגיות אדירות, יש לנו יתרונות בנושא הגז, ויש לנו גם יכולת להוביל פרויקטים אדירים שאנחנו יודעים להוביל אותם ויכולים להוביל אותם. אחד הדברים שאני אגיד אותם, ואמרנו את זה באיזה כנס באיטליה, שזה נשמע קצת לא מחובר, אנחנו אמרנו שאחד היתרונות המשמעותיים, אני אקח צעד אחורה ואני אגיד, יש תחרות לעמק, יש תחרות מאיפה יצאו הסחורות, אנחנו לא נמצאים בעולם שאנחנו המובילים היחידים והמעבר יעבור דרך ישראל, יש רצון, בוא נגיד של גורמים אינטרסנטיים שהיציאה של הסחורות לא תהיה דרך מדינת ישראל אלא דרך סוריה או דרך מצרים או דרך טורקיה. אנחנו מתחרים פה וזה תחרות ואנחנו צריכים לרוץ מהר מאוד קדימה. אז היתרון שלנו ואחד היתרונות המשמעותיים יש לנו יציבות כלכלית, יש לנו יציבות כלכלית וביטחונית במהלך המלחמה בשנתיים של הלחימה, ויש לנו חברים פה מנמל אשדוד, הנמלים במדינת ישראל לא עצרו אפילו פעם אחת, סחורות הגיעו ברצף למדינת ישראל, לא היה מצור, ואני חושב שהעובדה הזאת, היציבות הביטחונית, היציבות השלטונית שיש במדינת ישראל, זה עוד יתרון שאנחנו מביאים לעמק, וחשוב מאוד לשווק אותו. אגב, הזכרת באמת את העבודה תחת אש ואת הלחימה ואת היציבות הביטחונית פה. אני חייבת לשאול אותך אם חוסר היציבות האזורי עלול להשפיע או לפגוע בפרויקט. אז דיבר על זה גם מנכ"ל משרד האוצר. אני חושב שבסוף אינטרסים כלכליים יש להם משמעות, למרות שזה לא במיידי. אני חושב שבסופו של דבר, אם יהיו אינטרסים שמשולבים ויאפשרו מעבר סחורות, מעבר מים, מעבר תשתיות, ונחבר את כל האינטרסים האלה יחד לרווחה כלכלית של כל מדינות האזור, אני חושב שאנחנו נראה פה מזרח תיכון אחר. העמק זה הזדמנות למזרח תיכון אחר, ואני חושב שגם אם ייקח זמן, בסופו של דבר אנחנו נראה את זה מגיע וזה ייבנה. זה יכול להיעצר קצת, 7 לאוקטובר קצת גרם לתחייה בנושא הזה, הרי דיברו על העמק בביידן בכנס של ה-G20 בהודו, אז זה נעצר, אבל אנחנו מאמינים שזה ירוץ, יתקדם קדימה, כי זה נכון וזה הכרחי, ויש פה תחרות עולמית על נתיבי הסחר, ויש לנו פה הזדמנות להקים נתיב משמעותי שיחבר מזרח למערב עם קואליציה של מדינות שיש להם אינטרס לייצר את המעבר הזה. טוב, הלוואי, אבל יש לנו ככה עוד 2 דקות, אני רוצה לשמוע רגע על הפרקטיקה. אמרת באמת איך זה ישפיע על הנמלים הנוספים, דיברנו על חיפה, דיברנו על אשדוד, דיברנו על אילת. אפשר להבטיח או כמה אתם נערכים לזינוק הזה שהזכרת פה בהיקף המטענים? אז אנחנו נערכים, קודם כל חברת נמלי ישראל מסתכלת קדימה, 2 הנמלים שדיברתי שהקימו, התחילו את התכנון שלהם 20 שנה אחורה, ב-2005, חברת נמלי ישראל הובילה את ההקמה, היא ביצעה את הפרויקטים האלה בתקציב, בזמן, ומתוך מקורות שהיא ידעה לגייס בעצמה, אנחנו יודעים לגייס כסף, אנחנו נערכים לצרכים העתידיים, ואמרתי שמדינת ישראל היום, ביתירות כרגע שיש, יכולה להתמודד עם עוד 5 מיליון TEU, אנחנו מדברים על עוד נמלים חדשים נוספים, אחד מהתכנון שאנחנו עושים ל-20-30 שנה קדימה, זה להקים 2 נמלים נוספים, אחד באזור אשדוד, ואחד באזור חדרה, גם חשיבה על אי מלאכותי שיאפשר לבצע את זה, זה חלק מהתוכניות. דבר נוסף שאנחנו מאמינים שצריך לעשות, ואנחנו משקיעים בזה לא מעט, אחד הדברים שלמדנו במלחמה זה שהיתירות והיכולת לייצר פתרונות למדינת ישראל מכמה שערי כניסה מחייבת אותנו לקחת את נמל אילת
ולהשקיע בו ולהפוך אותו לנמל מרכזי. אנחנו מתכוונים לצאת למכרז, מתכוונים להשקיע שם הרבה כסף, אנחנו כבר היום משקיעים הרבה מאוד כסף. אני מתחבר פה למה שנאמר לגבי תשתית רכבתית או הצורך לפתוח את המדינה, אז אני חושב שהנמלים היבשתיים ורכבת שתאפשר תנועה של סחורות מדרום לצפון, תאפשר בעצם לייצר עוד שער כניסה משמעותי, והמכלול של כל הדברים האלה יחד יאפשר יתירות משמעותית ויכולת של שינוע של סחורות מהירה מקצה לקצה של המדינה. אז אין ספק שזה ישפיע גם על הנמלים וגם בעומק ישראל, תנופה אדירה. אז שיהיה המון בהצלחה. פנחס צרויה, מנכ"ל חברת נמלי ישראל. תודה רבה. שהצטרפת אליי. ויונה, חוזרים אלייך.